וואו, איזה יפה, יאלי צובעת. מאוד מאוד יפה, יאלי מוכשרת. נראה? וואו, איזה יפה. מהמם, צבעוני, כחול ואדום. מאוד מאוד יפה. אני גאה בך שושה. תודה. Today is my birthday, so I'm going so nice yesterday. Yeah, you have straight hair, right? מי עשה לך את ה-straight hair? Chinese-ים! נכון, והיה לך כיף היום עם אמא? כן. למה, מה עשיתי עם אמא? הלכנו הרבה places. הרבה places? כן. למה הלכנו, לאן? לקנות את העוגה שלי. נכון. אין? דנקין דונאט. נכון, היינו בדנקין דונאט, ישבנו ואכלנו, נכון? היה לנו כיף? כן. נכון, בובי? והלכנו לדקטר? והלכנו... לאן בובי עוד הלכנו? אני חושבת שהלכנו ל... לפרמסי? פרמסי, כן. וואי, איפה עוד? היה לנו כיף ביחד, נכון? נכון, צ'וצ'י? והביתה. נכון. Bye. Bye.